שנת 2021 מתקרבת לסיומה, וכמו כל שנה, זה זמן מצוין להסתכל אחורה ולהעריך את המשחקים המצוינים שיצא לנו לשחק. ספציפית, אנחנו פה כדי לדבר על המשחקים הכי טובים שיצאו לפלייסטיישן 5, שנה אחרי שהקונסולה החדשה יצאה, ושנה שבה לא היה כל כך קל להשיג אחת. אבל מי מכם שכן הצליחו לשים את ידם על ה-PS5, זכו לצאת להרפתקאות ביערות קסומים ובין כוכבים, להיתקע בלולאות זמן מבלבלות, ואפילו לחזור לבקר משחק מוצלח מאוד שכבר כיכב בלא מעט רשימות. אני גיא מגיימרספק, ואלה הם המשחקים הכי טובים שיצאו לפלייסטיישן 5 בשנת 2021. החבר'ה שם בארקיין סטודיוז עשו את זה שוב. אחרי משחקים נהדרים כמו דיסאונורד, פריי ועוד איזה שני דיסאונורד, השנה קיבלנו את דאת'לופ. מדובר במשחק אקשן עם קצת התגנבות, קצת טיפוס וקפיצות, קצת קסם, והרבה מקום להתנסות ולמצוא איך הכי כיף לכם לשחק. דאת'לופ, כמו שהשם מרמז, מתרחש בתוך לולאת זמן שדי מלאה במוות. לפעמים של אויבים רגילים, לפעמים של בוסים, אבל הרוב שלכם. כל פעם שתמותו, או במקרה הנדיר שתשרדו יום שלם, אתם תתחילו את היום מחדש. כל הנשקים, הכסף והבונוסים שאספתם ייעלמו, ותצטרכו לאסוף אותם, או אחרים, מחדש. ככה המשחק מעודד אתכם להתנסות ולהתאים את עצמכם לכל מה שהוא זורק עליכם. אבל מה שאתם שומרים זה ידע, קיצורי דרך, ואם הייתם ממש טובים, אז גם ציוד ויכולות שהצלחתם להציל מהלולאה. ברגע שמבינים איך לתמרן ולנצל את הלולאה לטובתכם, דאת'לופ הופך להיות משחק אקשן מרתק וחכם, כמו שארקיין יודעים לעשות. כל אחד ואחת ימצאו את הדרך שהכי כיף להם לשחק במגרש המשחקים המגוון שהוא היה קטלני בלקריף. יחד עם שחקנים מצוינים ועולם עשיר שלא מפסיק להפתיע, מדובר בתענוג צרוף. נראה שיש זליגת טרנדים מעולם הקולנוע, ומספר משחקים קיבלו השנה גם גרסת במים משלהם. כמובן, במקרה של Death Stranding זה לא מפתיע אף אחד שזה קרה, גם כי המשחק הוא סרט אחד גדול, וגם כי הידאו קוג'ימה הוא זה שיצר אותו. אז כן, כבר שיחקנו במשחק הזה ב-2019, וגם אז הוא היה ברשימת משחקי השנה שלנו, מה שלא עצר אותנו מלהעניק לו את התואר בשנית, והפעם לא רק בגלל העלילה הסוחפת, הדמויות המורכבות ותחושת השליחות. ראית מה עשיתי פה? שליחות? תהרגו אותי. גרסת הבמאי הוכנה במיוחד כדי להתאים ליכולות של הפלייסטיישן 5, וזמני הטעינה שלה כל כך טובים שלרוב לא תספיקו לומר סם פורטר ברידג'ז עד שהמסך הביתה אין. הגרפיקה, שהייתה מרשימה מלכתחילה, עברה בנייה מחדש והופכת את חוויית המשחק למציאותית הרבה יותר. החבר'ה בקוג'ימה ההפקות סיפקו לנו גם חדרי אימונים, מסלול מרוצים, אפשרויות קרב פנים אל פנים משודרגות, ופונקציות נוספות שחלקן נועדו להקל על שחקנים חדשים וותיקים כאחד. אז מה אתם אומרים? תלכו על זה? אנחנו בהחלט ממליצים לכם לקחת את הצעד הראשון, נו ה-700, לתוך Death Stranding. אחרי ששנה שעברה קיבלנו משחק מבוסס על הנוקמים, שלא התקרב אפילו לרשימת משחקי השנה שלנו, 2021 החליטה לנקום דמו ולהביא לנו את אחד המשחקים מבוססי מרוול הכי טובים שאי פעם שיחקנו. Marvel's Guardians of the Galaxy לוחד את כל מה שהפך את הסרטים ללהיט. הומור שנון, קרב אנרגטי ודינמיקה קבוצתית פנטסטית. הוא מוסיף כתיבה מרגשת וסיפור סוחף שלא נשכח בקרוב. ברצינות, המשחק מצליח להתעלות על הסרטים של מרוול במספר דרכים, וכיום הוא הגרסה האהובה עלינו של שומרי הגלקסיה. אבל המשחק הוא לא רק אדפטציה מוצלחת של חומר המקור, הוא גם מוצלח בפני עצמו. הקרב כיפי ומהיר, ואפילו קצת טקטי, עם האפשרות לתת פקודות בזמן אמת לשאר חברי הצוות. להורות לגרוט ללחוד אויב עקשן במיוחד עם הענפים שלו, ואז לשסות בו את גמורה ועליו האמתני שלה, ולקנח עם רימון מהחגורה של רוקט רקון, זו חוויה מספקת במיוחד. ישנן גם בחירות לאורך המשחק שיכולות לשנות את הכיוון שהוא ייקח, ואפילו לפתוח בפניכם תוכן ספציפי, מה שבהחלט מצדיק יותר מפלייפור אחת. מה גם שאתם פשוט חייבים לאסוף את כל התלבושות המגניבות של סטארלורד, דרקס, גמורה, רוקט וגרוט. Marvel's Guardians of the Galaxy התבלט במיוחד כאחד ממשחקי הטריפל איי הבודדים שגם לא נדחו ל-2022 וגם סיפקו את הסחורה בלי למצמץ, מה שבהחלט מזכה אותו במקום של כבוד ברשימה הזו. Hitman 3 ממשיך את סדרת משחקי ההתנגשות פאזלים המוצלחת בכיכובו של הסוכן 47, האחד והיחיד. כמו המשחקים הקודמים בסדרה, גם פה נטייל ברחבי העולם למקומות אקזוטיים, יותר או פחות, ונחסל את המטרות שלנו בשלל דרכים יצירתיות, יותר או פחות. למרות שהמשחק האחרון בטרילוגיה מרגיש קצת כמו עוד היטמן, הוא עדיין עוד היטמן, מה שאוטומטית הופך אותו לחוויה מגוונת ומאתגרת שמספקת שעות על גבי שעות של הנאה. נטייל לדובאי, שם נטפס על גורד שחקים שמגיע מעל העננים, נתפרע במסיבת ריקודים בברלין, שם ננסה להיפטר ממתנגשים שאורבים לנו בקהל, ואפילו ננסה לפתור תעלומת רצח שלא אנחנו גרמנו לו.
החלק הכי טוב הוא שהמפתחים עדיין ממשיכים להוציא תוכן למשחק, ואפילו מתכננים תוספת רצינית מאוד של עוד מפות, סיפורים ותוכן נוסף בתחילת 2022. אז אפילו אם החלטתם שלא להיכנס ל-World of Assassination עד עכשיו מסיבה לא ברורה, עדיין יש המון סיבות לעשות את זה, וליהנות מאחת הסדרות הממקורות של השנים האחרונות. ומי יודע, אולי בסוף תגלו כישורים שלא ידעתם שיש לכם, ותצטרפו לשורות של Silent Assassins ותיקים שכבר חורשים על המשחק שנה שלמה. בקנה Bridge of Spirits אנחנו משחקים את קנה, מדריכת רוחות לעולם הבא. במשחק, קנה מגיעה ליער מלא ברעל מוזר שמעוות את הרוחות השוכנות שם, והופך אותן לאויבים ובוסים מאתגרים במיוחד. אבל קנה לא לבד במסע שלה לתאר את היער ולעזור לכל התושבים שבו. היא מובילה נחיל של יצורים קטנים וחמודים בשם רוט. הרוט הם בעצם הדרך שלנו לתפעל את העולם. להרים דברים, להרוס מכשולים, לפתור פאזלים, ואפילו להביס אויבים. ותודות למערכת קרב מעניינת ומספקת, תמיד יש לכם את החופש לבחור איך להשתמש בכלים ברשותכם. יותר מזה, המשחק מעודד אתכם להיות יותר ויותר יצירתיים, ככל שהופך ליותר ויותר מאתגר. אבל גולת הכותרת היא בהחלט הפן הוויזואלי. קנה Bridge of Spirits מציג עולם פתוח מרהיב, אנימציות חלקות ועשירות, וסגנון אומנותי שנראה כאילו נלקח ישירות מסרט של פיקסאר. יש כאלה שיטענו שעשר השעות שיקח לכם לסיים את המשחק היפהפה הזה, זה פחות מדי. אבל אנחנו מצאנו שזה הופך את החוויה למדויקת והדוקה יותר. משחק שיודע להגיע, להלהיב, לבדר ולהיגמר כל עוד אנחנו עדיין רוצים לבלות זמן בעולם שלו. האם Little Nightmares 2 הוא המשחק הכי קריפי של 2021? גם אם לא, הוא בהחלט בין המתמודדים הבולטים בקטגוריה. אלה מכם ששיחקו את המשחק המקורי מלפני 4 שנים כבר יודעים למה לצפות. אווירה קודרת, עולם מעוות שנראה כמו בית בובות של ילדה שצריכה לצאת קצת יותר לשמש, ויצורים שירדפו אחריכם במשחק ובסיוטים שלכם. אבל זה לא רק העיצוב הנפלא והמטריד שהכניס את Little Nightmares לרשימת משחקי השנה שלנו. זה גם הפלטפורמינג, הפאזלים ובגדול כל מה שמתרחש על המסך בזמן שלנו איתו. שני הילדים האבודים, מונו וסיקס, מרגישים כל כך קטנים בעולם המדכא הזה, ולעזור להם לשרוד אותו כנגד כל הסיכויים זו חוויה מלחיצה, אבל גם מספקת. באמת שמדובר באחד המשחקים היותר אווירתיים של השנה, עם חוויה ויזואלית מקריפה במיוחד, שזולגת אל תוך פלטפורמר יצירתי וסוחף, שאפילו מצליח לספר לכם סיפור מעורפל ומצמרר לא פחות. Ratchet & Clank Rift Apart הוא משחק שתוכלו לשחק מספר פעמים, ולמרות שאתם כבר יודעים את הסיפור ומה לעשות או מה שקורה, הוא לא יימאס עליכם. מדובר במשחק יפהפה וממש רואים את היד הטובה של Insomniac Games בכל פן של הכותר. אנחנו מתחילים את המשחק כמספר שנים לאחר שהצלתם את היקום במשחק הקודם, עם תהלוכה לכבוד ראצ'ט וקלנק החלודים. לקלנק יש הפתעה מיוחדת עבור ראצ'ט. מהי אתם שואלים? ובכן, הוא בנה רובע המכונה Dimensionator, שמסוגל ליצור שערים בין-מימדיים כדי שראצ'ט יוכל לנסות למצוא עוד לומבקסים כמו. אנחנו אומרים לכם, קלנק הזה הוא פשוט אוצר. כמובן שהדברים אף פעם לא פשוטים במשחקים שלנו. האויב הרשע, דוקטור נפריאס, שמע על הנשק הזה ורוצה אותו לעצמו כדי למצוא מימד שבו הוא לא מפסיד. אז מה, לא נצא שוב להציל את היקום מנפריאס? ברור שכן. Ratchet & Clank Rift Apart הוא יפהפה, מרגש ומהנה מאוד לאורך כל המסע הבין-מימדי שלנו. והכי כיף זה שהוא מתאים גם לשחקנים מתחילים וגם לשחקנים ותיקים מכל הגילאים, ולכן אין ספק בכלל שהוא צריך להיות ברשימת משחקי השנה שלנו ושל כולכם. Resident Evil Village משיב אותנו אל מבטו מגוף ראשון של איתן מ-Resident Evil 7, ובצעד חריג יחסית לסדרה, הוא גם מהווה המשך ישיר של המשחק הקודם. איתן חווה משבר אישי ועליו להציל את ביתו לאחר שזו נכתפה על ידי קריס רדפילד, שנראה כאילו בילית התקופה בין המשחקים בדילוגים בין מזללות אוכל מהיר ומכון כושר. בדומה למשחק הקודם, אנחנו שוב נאלצים לשרוד יום אחד ארוך במיוחד, רק שהפעם, במקום סביבה קלסטרופובית וקצת מוגבלת, אנחנו מוצאים את עצמנו בכפר אירופאי רחב ומורכב מאוד. במהלך המשחק נפגוש את ארבעת הרשעים המרכזיים, שלכולם כוחות מיוחדים ואישיות שונה וססגונית שגונבת את ההצגה. Resident Evil Village הוא מעין שילוב של רכבת הרים אינטראקטיבית עם בית אימה ממוצע. כל מפגש עם מפלצת או בוס חדשים היא כמו פסטיבל מלחיץ ומרגש, אבל בסופו של המאבק יש זמן לנוח מעט ולחקור ולהתחבר לסיפור של איתן. מדובר באחד המשחקים היפים והסוחפים של השנה, בעיקר אם אתם חובבי אימה, אקשן או אפילו מטרוידבניה. לא רק ש-It Takes Two הוא אחד המשחקים הכי טובים של השנה, מבחינתנו מדובר במשחק הקורפ הכי טוב של 2021, ואנחנו לא מגזימים. כל אספקט שלו בנוי במיוחד עבור שני שחקנים. הסיפור, הפאזלים, הקרב והמסך המפוצל שמלווה אתכם לאורך כל הדרך, אפילו הם משחקים אונליין.
המשחק עוקב אחרי קודי ומיי, בני זוג שכבר לא כל כך מסתדרים. אבל אחרי שכישוף הופך אותם לשתי בובות, הם חייבים לשתף פעולה אם הם אי פעם רוצים לחזור לגוף האנושי שלהם. כמובן שגם שני השחקנים חייבים לשתף פעולה כדי להתגבר על המכשולים שבדרך. לקודי ולמיי יש יכולות שונות שמשלימות אחת את השנייה, ואף דמות לא יכולה להתמודד עם מה שהמשחק זורק עליה לבד. It Takes Two מושלם לשחק עם בן או בת זוג, אפילו כאלה שלא משחקים יותר מדי. הוא ידידותי, מאתגר אבל לא מתסכל, ומגוון ברמה שממש לא ציפינו לה. כל פרק מתרחש בסביבה חדשה, ופותח בפניכם גיימפליי חדש שכולו סובב סביב שיתוף פעולה. אם אתם קצת תחרותיים, אז 25 המיני גיימס הפזורים לאורך המשחק יאפשרו לכם לבדוק מי מכם טוב יותר בכיסאות מוזיקליים, כלי על המטרה ואפילו שח. מדובר במשחק ארוך, יצירתי ומהנה שמתאים לכולם, שפשוט חובה לחוות ביחד. סדרת Tales of חזרה עם משחק חדש לאחר הפסקה של מספר שנים. הפסקה שבה האולפן השקיע ברמת הפקה גבוהה משמעותית, שניכרת מאוד בתוצר הסופי שקיבלנו. בתחילת המשחק אנחנו מכירים את זוג הגיבורים הראשיים שלנו, ולאורכו נחבור לעוד דמויות שיחד הופכות למעין משפחה. בהתאם לסדרת Tales of, הסיפור מתגלה כמלא טוויסטים ומזימות. אנחנו נשתתף בקרבות אקשן בזמן אמת, נעלה ברמות ונחליף ציוד ונשקים. ולאחר הקרבות נחקור עולם גדול, יפהפה ומסוגנן. Tales of Arise נותן כבוד לדמויות המכחבות בו, וזה מה שהופך אותו למיוחד כל כך. כל דמות בעלת אופי שונה, רקע מיוחד, במהלך הסיפור נגלה כמה הן מורכבות בעזרת המערכונים הפזורים בו. מערכת הקרב שלו זורמת, עם קצב נהדר ואופי טקטי שלא מביישים שום משחק אקשן. ניכר שהמפתחים הקדישו הרבה מחשבה למשחקיות ולתחושה המעולה של השליטה בדמויות. אם אתם במצב רוח לסיפור רחב יריעה עם דמויות מעניינות, הסיפורים שלהן ומערכת קרב זורמת ואיכותית, זה המשחק שאתם צריכים לשחק השנה. אלה היו הבחירות שלנו למשחקי שנת 2021 שיצאו על הפלייסטיישן 5. אני בטוח שיש לכם שפע מועמדים משלכם, ומאוד מאוד אשמח לשמוע עליהם בתגובות. מה הבחירות שלכם? ולמה? אז תודה רבה שהייתם איתנו בשנה המיוחדת הזו. אנחנו מאוד מעריכים את זה. ועד הווידאו הבא, יאללה ביי.